ברוכות וברוכים הבאים לחרוז הראשון של שרשרת הטרנספורמציה. מבחינתי זו התרגשות גדולה לפתוח שרשרת שתעסוק במשהו שכל כך כל כך מסקרן אותי. מה זה טרנספורמציה? מה המהות של זה? מה המהות של זה לא כמושג, אלא מה המהות של זה בחיים, בחיים שלי, בחיים של כולנו? למה באמת בתוך טרנספורמציה אנחנו רגילים לחוות כל כך הרבה כאב, והאם אפשר אחרת? אז אני דלית לאופר, ואני לא רוצה לספר על עצמי, כי מה שאני אגיד עכשיו, מקווה שהוא יהיה טרנספורמטיבי וישתנה, ותגלו שאני אחרת, כשאתם מקשיבים לזה כבר. אז מי שסקרן לדעת מי אני מוזמן לעקוב אחריי, לראות את ההשתנות, כי אני מרגישה שמה שאני מאפשרת לעצמי בשנים האחרונות זה להיות בטרנספורמציה אינסופית. זה להסכים להשתנות כל רגע. איך זה קורה? זה באמת שאלה טובה, אבל אני חושבת שזה משהו איזושהי מודעות שנולדתי איתה ותמיד חיפשתי אותה. תמיד חיפשתי בעצם את... קראתי לזה מה המשמעות, מה הייעוד, מה באתי לעשות. בחיים שלי עשיתי כל כך הרבה שינויים מתוך הרצון הזה לחוות משהו שלא היה בתוכי. ואני אומרת זה לא היה בחוץ, כי בחוץ הצלחתי לבנות לעצמי איזשהו סוג של חיים ממש טובים, וחיים המושלמים, למרות שזה לא מדויק, גם בחוץ זה לא מדויק, אבל כן הצלחתי לאסוף את החיים שלי, להקים משפחה, למצוא עבודה, יש לי חברות, יש לי מערכות יחסים משמעותיות, אבל בפנים הרגשתי משהו לא שלם. והרשיתי לעצמי לעשות כל מיני שינויים חיצוניים בשביל להרגיש שלמה, ולמעשה לא הרגשתי את זה, לא הרגשתי את זה, והמשכתי לחפש. ולמעשה אני חושבת ש... משהו חדש נכנס לחיים שלי, שהתחלתי בעצם להיכנע ולהסכים שאני לא יודעת. שהתחלתי להסכים לחיים כפי שהם קורים. והתחלתי לחקור בעצם את הלידה והמוות שלנו. את כל מה שקורה בין לבין. בעצם שהסכמתי להבין שאני אמות. שהתחלתי להסתכל על זה שיום אחד אני לא אהיה פה. לא התחלתי להסתכל על זה ממש מבחירה. לא ממש רציתי להסתכל על המוות, אבל זה הופיע בחיים שלי בכל מיני צורות. בכל מיני צורות. זה הופיע בחיים שלי, קודם כל זה הופיע כמוות של אנשים קרובים לי. ולמעשה זה הכי הופיע בחיים שלי כשחברה שלי טובה וחשוב לי להזכיר אותה ולספר עליה. עירית פטר חלתה במחלת הסרטן, היא הייתה בת 40 ומשהו, וגם אני היינו ממש צעירות, מצליחות, משפחות, כאילו החיים הטובים. גרות במושב, יש לנו בית, יש לנו משפחה, עבודה, הכל קורה. ואז היא חלתה. ואז התחלתי לשאול את עצמי, מה זה מחלה? למה היא חלתה? למה אני לא חולה במחלה? האם אני יכולה להיות חולה במחלה? האם אני אחלה במחלה? וכל השאלות האלה, איתה ובלעדיה, הכניסו אותי לחקר מאוד מאוד עמוק על המוות. ועירית בעצם חייתה עם המחלה שלא, הרופאים לא נתנו לה, אורח חיים ארוך, אבל היא חלתה עם המחלה 10 שנים. וב10 שנים האלה היו הרבה מאוד טרנספורמציות. היו הרבה מאוד שינויים שהיא הסכימה לעשות, שאני עשיתי בתוך החיים שלי כמחוברת אליה. שהסכמתי לשנות, להשתנות, להבין שאין שליטה, שדברים קורים תמיד לטובתנו, שכל החיים האלה הם לטובתנו. וככה הליווי שלי אותה והמוות שלה, הליווי שלי את המוות שלה שקרה
בטרנספורמציה הרמונית. היא מתה בהרמוניה. היא מתה יפה בבית שלה, עטופה במשפחה שלה, על הכורסה שלה, וזה היה רגע קדוש. אז אם עד אז בחיים שלי חיפשתי לעשות משהו מיוחד, ענק, חשוב, פתאום מול המוות שלה הרגשתי שהמשהו המקודש הזה קרה כבר ברגע זה שהיא עזבה, ברגעים אחרי זה שהרגשתי את הנשמה שלה עולה ברכות, באהבה. ובעיניי, היום אני יודעת להגיד, אז עוד לא הבנתי, זו טרנספורמציה מושלמת.